לא להוציא מהפה מילים שאסור להוציא. בר מינן הגמרא אומרת, כל המנבל פיו, אנשים מדברים דברי נבלה. ניבול פה. מדברים דברים שהם לא צנועים. אתם יודעים מה זה? חז"ל אומרים, כל המנבל פיו, מעמיקים לו גיהנם. זאת אומרת, לא מספיק כמה שהגיהנום העמוקה, מביאים בוב קט, חופרים בשבילו במיוחד יותר עמוק. מה זה? למה אתה מנבל את הפה שלך? וככה הגמרא אומרת. וככה הגמרא אומרת. הכל יודעים קלה למה נכנסת לחופה. אלא שכל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. זאת אומרת, רבותיי, ש... לשלוט על עצמי, אתם יודעים, אנשים מתעצבנים זורקים כללה. למה אתה מקלל? למה ליבלת את פיך? למה אתה מנבל את הפה? למה אתה מקלל בכלל? גם אם לא ניבל את פי ואיחל לחבר שלו איחול שהשם יעזור לנו, שיקרה לו כך וכך, צריך לדעת שכל כללה, הגמרא מביאה על דוד המלך, כל מה שהוא קלל את יואב בן צוריה קרה לו בעצמו. כללה שאדם מקלל אחרים, קודם כל זה חל עליו. צריך לדעת, זה חמור מאוד, אנשים לא מבינים מה זה הבדיחה הזאת, היא כללה, זה לא בדיחה בכלל. זה חתיכת קטע. דוד המלך קילל את יואב, מחזיק בפלך, אומר, כל מה שהוא קילל חזר על זרעו של דוד קודם כל. מה זה, ודוד היה לו סיבה לקלל את יואב. הוא כעס עליו. הוא עשה דברים לא טובים. אבל למה אתה מקלל? רבותיי, כללה לא טוב. כללה לא טוב. בין אם זה כללה סתם לכלוך, בר מינה ניבול פה, זה נורא בעיות, או בין אם זה איחול כזה או אחר, לא טוב. למה אתה מקלל? יהודי אתה מקלל? לא, לא מקללים, ידידי. אבל אני לא יכול! או, פה גיל את השטחה לשלוש. תגיבו, בוא תראה את הכוחות שלך. לא, בגמרת הסוס יחפץ, לא משוקע איש ירצה, איש רשרים, זה חרטה, מה זה זה? זה יישאר לך בגיל 80. ראית פעם שתקן, נשארים בין 90 עם שרירים. זה לא יישאר. שליטת הרוח תישאר לך גם בגיל 100, גם בגיל 120. אתה תישאר שליט על הרוח. אתה תישאר אדם שכולם יקנו בך וכולם ייהנו ממך עצה ותושייה. למה אתה האדם השולט על רוחו. אני מסוגל לשלוט על מחשבה, לשלוט על דיבור. אין דבר כזה, אנשים אומרים, נפלט לי. מה זה נפלט לי? מה זה נפלט לי? פעם הייתי, שהייתי ילד, הרב בבית ספר שלנו אמר ככה, הוא שמע ילד אחד שאמר איזה מילה לא נקייה, מילה לא יפה. איך אתה אומר דבר כזה? אמר לו הרב, מה אתה תוצא את המילה כזאת של רחוב פה בתור בית ספר? מה קרה לך? הרב נפלט לי! אמר לו הרב, מה שאמרת עכשיו עוד יותר חמור, מה זה נפלט לי? אומר, תראה, אם יש לי בתוך האקדח קליע, יכול להיפלט כדור? כן. אם האקדח ריק, יכול להיפלט כדור? לא. אם נפלט לך, סימן שבתוכך היה הזבל הזה. מאיפה הגיע לך הזבל הזה לתוך הבטן? זו השאלה. איך נפלט לך משהו, איך היה בתוכך כזה דבר בכלל? זו הקושייה הגדולה.